יפה. מה? גברת יפה. מה? זה נודניק. את יודעת, השכנים שלך התלוננו שאת לך מפה. בזמן האחרון משוחחת עם בעלך בשעות הקטנות של הלילה. מה? עוף מפה. אני מציע לך להפסיק. אחרת, תיאלץ להגיש נגדך תלונה. שטויות במיץ עגבניות. עוף מפה. עוף. מה קורה לך? עוף. את יודעת מה? אני רוצה להזמין אותך לכוס קפה. לא. באמת כוס קפה, אני מזמין, אני משלם. לא. בשום אופן לא. אני מזמינה. בוא נשתה כפיר בתנובה. לא, אבל אני משלם. אני מזמינה ואתה משלם. תדברי כזאת, תתעצמי חביבה, ניסע ביחד שניים תל אביבה, שם התמר עולה שם תאנה פורחת, האהבה נדבקת שם כמו קדחת, ושירח משתפך על פני הים, ופרדסים נותנים ריחות יימח שמם, והחמור נוער בקול קורא ערב. היי אשתי, מה שלומך? בסדר, מה שלומך את? אני כועסת אני. את כועסת? על מה את כועסת? תראי איך חרושים ידעו עלינו כמו שבובים. מאיפה הביאו אותם אליהם? מאיפה? כל יום אונייה, וכל אונייה ולערוסי מכס אנו באנו ארצה. יאללה, אללה, רצים, צועקים, צוחקים. מה זה פה גברת אסתר? גם חיות עשו לנו פה, בחיי גברת אסתר. גם חיות. וואלק שיראל, שיראל. וואלק מה איך לך? את מדברת בונמי? לא בני עמנו אלה? לא כל ישראל אחר? צחק אותי, אולי כן ואולי לא. אבל באירופה יש ציוויליזציה. זה אני אומרת לך במקור ראשון. צודקת בהחלט. מה יש לך כאן? שתי בתי קולנוע ותיאטר אחד. את צודקת בהחלט. כמה פעמים יכול בן אדם לראות את תל אביב הקטנה? זה נמאס. אמנם שזו הצגה עם שירים וריקודים, אבל איך אפשר להשוות את זה לתיאטרון אירופי? לתיאטרון אירופי? בטח שכי אפשר להשוות. אני